אהלן, אני מעין צבא, יועצת עסקית, מלווה עסקים קטנים ובינוניים בחיי היום-יום שלהם. תראו, ישנם שני דברים שתכלס מפילים עסקים כלפי מטה. אני היום יכולה להראות לכם איך השני הדברים האלה הופכים לשתי נקודות הזינוק שלכם כלפי מעלה. איך אני עושה את זה? על ידי סיפור. היו היה, לא סתם. אבל זה סיפור שאני הגעתי לדרום אפריקה. וכשאני הגעתי לשם, נכנסתי לבית ספר יוקרתי, שהולך עם מדים. בין התקופה שנכנסתי לבית ספר, עד לתקופה שקיבלתי מדים, לקח זמן. הזמן הזה מבחינתי, הלכתי בלי מדים, וזה היה סוג של סיוט. כי כולם היה להם ביקורת עליי, ואני כילדה, כולו רציתי להתאמע, להיכנס כמה שיותר לתוך הסביבה, כדי שאף אחד לא יראה אותי, לא יבחין בשוני שלי. על אותו עיקרון, גם בחיים העסקיים שלנו. כשאנחנו פותחים עסק, כל צעד שהוא פומבי או כל צעד שהוא ציבורי שאתם עושים, הוא עובר ביקורת נקודה. לכאן או לכאן? איך שלא תסתכלו על זה. האישור היחידי שאתם הייתם רוצים אי פעם לשמוע אותו, זה לא של חמתכם ולא של הספקים ולא של העובדים, של אף אחד. האישור של הסביבה היחידי שאתם הייתם רוצים לקבל, זה אך ורק של הלקוח. הבן אדם שבעצם מוציא את הכסף מהכיס שלו ומשלם עבור השירות שלכם או המוצר שלכם. זה אחד הדברים שמפילים עסקים. אנחנו מחפשים את האישורים של הסביבה. לא עובד. לכו בשיטה שלכם, תאמינו בה ותפנו בדרך הכי נכונה. ותבדקו עם הלקוח. זה האישור היחידי. אגב, נקודה שזה בעצם מוביל אותי לנקודה מספר 2. אם זה לקוח, יש גם לקוח שעוזב אותנו. אז אוקיי, רוב העסקים מסתכלים על הלקוח הזה והולכים ללקוח הבא כדי להכיר כמה שיותר, המכונה משומנת להביא עוד לקוח. אז רגע שנייה, תעצרו, ברקסים. תסתכלו על הלקוח שעזב אתכם. הם האנשים שתכלס יכולים להזניק את העסק שלכם כלפי מעלה. כי עסק שלא מודע לחולשות שלו או לא שומע מה לא עובד אצלו, הוא לא יכול להתפתח. ולכן הייתי אומר דבר כזה, קשו ללקוחות שלכם, לרשימת הלקוחות שעזבו אתכם, תרימו עליו טלפון. האנשים האלו, אל תגרמו להם לרצות שיחזו, אל תמכרו בואו אלינו עכשיו בחזרה, לא. אלא בשיטה של חד וחלק, אני רוצה לשמוע את דעתך. התגובה שלך חשובה לי להצליח בעסק. האם אתה רוצה לעזור לי? או האם אתה יכול? זה הדרך לעבוד. אחד, אנחנו אנשים, אנחנו אוהבים לעזור. שתיים, הם רואים שאכפת לכם מהעסק ואכפת להם, לכם, מהדעה שלהם. שלוש, תמיד אין בן אדם שהיה מעוניין להיות שותף או משהו כזה. זה נהדר. תנו להם את החשיבות. אחר כך הם ידברו עליכם, לפחות עם כמה אנשים נוספים. כבר הפצתם את השמועה שאתם לא רק מכירתים, אלא אכפת לכם מהעסק. ואכפת לכם מהלקוחות. יאללה חבר'ה, שתי נקודות זינוק. אחד, עזבו אישורי סביבה, אישור לקוח בלבד. שתיים, כן לצלצל ללקוחות שעוזבים אתכם וגרמו להם להיות האנשים הכי חשובים לעסק שלכם. אני פה בפייסבוק, ביומן שיווק טיפים מהשטח, פה או בבלוג. תפנו אליי, אני אשמח לעזור. עד הפעם הבאה, אני מעין צבאי. ביי.